כן, בבקשה, מה אני יכול לעזור לך? האלוף, יש לי כאבי גב מטורפים. בבקשה, אני רושם לך מזרון חדש. חדש. תודה, אלוף, תודה. הבא בתור! אלוף, לי ולבעלי יש בעיות בחדר מיטות, אני חייבת... מזרון חדש, גברת! לכי לבעלך, תגידי לו, אני אמרתי. תודה, אלוף. הבא בתור! שלום, אלוף. אני לא יודע אם להתחסן, אני בהתלבטויות. מתחסן, לא מתחסן, מזרון חדש, גבר. תודה, אלוף. ביי. ביי. הבא בתור!